ביום שתחליטי. בסטה, תאופס. דעי שברגע הכל יכול להשתנות, ומהמקום הכי פחות צפוי, הוא יופיע בחייך. לא, זה פקונדו ארנה, ואיתו אנחנו הולכות בג'ונגל, באהבה, באש ובמים. מדי ערב בשמונה ורבע. יאגו, כי אין הרבה גברים שיודעים מה זאת אהבה. לסנטיר כמו נקוונטרה סנטיר לנהיה. ויבה. להתאהב כל יום מחדש.